בסדר? אבל לא בטלפון, בטלפון אל תגיד, תגיד פה. בואי תסבירי לי, מי זאת? צנומי. כן, ומי יושבת לידך? קלרה. קלרה, וליד קלרה מי יושב? נועה. נועה? מי זאת הילדה שלידו? ליד אודרי יושבת ארדס. כן. כן. ו... נועה. אז רגע, זאת ארדס ואודרי, וזאת מי? רני. ומי יושבת לידה? לא, אל תקשקשי, כי זה יהרוס לנו. לא, זה לא יהרוס לנו. זה לא יהרוס את התמונה? לא. זה לא יהרוס את התמונה. שקר. אני מדגדג אותך. רגע, איך קוראים לילד הזה? תמאס. תמאס? כן. ותראי לי איפה הגננת שלך. שם. ואיך קוראים לה? מיס ג'ייני. מיס ג'ייני. שיש מה קוראים לחברה שלי? עוד חברה שלי? איך קוראים לעוד חברה שלך? מיס קוני. מיס קוני הייתה הגננת שלך, נכון? כן, וגם מיס ג'ייני היא חברה שלי. וגם מיס... בסדר, אנחנו נגמור לצלם, ואז נראה לך. את רוצה לעשות צ'יז? צ'יז אלמו. איפה אלמו? שם, בחולצה שלי. צ'יז אלמו. תעשי עוד פעם. צ'יז אלמו. צ'יז אלמו. צ'יז קלרה. צ'יז קלרה. עכשיו תעשי נשיקה למצלמה ונסיים. תעשי נשיקה.